רק ישר. אני תעשה לצוף ישר ואתה תעשה לצוף אותי. טוב, אנחנו צריכים להתרחק מפה. אתה יודע מה? אותה הרצועה, בוא נכפיל אותה. היא גם ככה, היא על כפול תהיה 9 מטר, זה יותר מדי, אני לא יכול לעשות פרסות. חכה רגע. אתה חייב לשבת בתוך האוטו, לתת גלימה לארגן? אתן גלימה, כי אני צריך כבר לדעות. אני נתן את הרצועה הזאת, ואני מבלם את הרצועה. ואז את כל המובן הזה. אתה אומר, אם אני עושה פרסות, אני עושה הפוך. הופה, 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 הופה. נויצ'קה. אוויר ולסום את הפה. חכה.
וואו. אני לא מדברת. אני בדום שתיקה. זה מה שאני רוצה, אני פשוט רוצה לקחת את הרצועה אחורה כדי לא לנפס את השלושה. חבר את הרצועה הירוקה, יש לך 20 מטר עליו. אתה תגרור, אני רק אסורב אותו ואתה הזה. או שאתה רוצה שאני... לא. מה שאתה אומר זה הכי חכם. כי אני מחובר על הבב, אני ואתה מחוברים על אותו בב. על אותו שם. הבב שם. מה זה, מה זה? אני לא מדברת, הרי למה אתה מדבר איתי? אתה תגיד לך את חברת שלי. קדם, חמישה סנטים. קדם, אני מטוח. תראה, אני רציתי מלחמה אינדיאנית. אוסקר, אתה יודע מה? קדם, חבר. למרות שאולי אני עושה חבר אצלי, אני אחד הכי לתת מומנט, אולי הוא... אני רוצה לחבר אצלך, לתת לך מומנט יותר רחוק שאני יכול להסתובב אליך. למרות שאנחנו לא צריכים אותה כבר, אתה... בחוץ. זה גם עדיף. זה היה כבר פחות מאוד. קשורה, אני מחובר עם הרצועה שלי, שנינו מחוברים על אותו שט. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת במצב הזה? שכאילו הם... שאם ביגוי יגיע לזווית הזה? כן. נראה לי שאנחנו הולכים לעשות את העלייה הזאת למרות הכל. באמת? את העלייה הזאת, אני מתכוון. אני
ניסה ברוורס למשוך וניסה... רגע, אבל האוטו פה בניוטרל, זהירות, האוטו פה בניוטרל. זהו, אנחנו בחוץ, זהו. שוב זהו, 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 זהו וואו. בוא, בוא, אתה תקבל אותו. מוחמד, אתה בא איתנו לאכול סטייק. מוחמד, אתה יודע שחייבים לנו כל אחד אנטריקוט 400. מוחמד, עכשיו רמדאן, אתה בצד? אני לא צד. אז יופי, אז יש לך, הרווחת סטייק. סטייק, אתה רק תגידו איפה. חייב להגיד לך. נו. זה אחד החילוצים. והניסים שקרו אי פעם בכזו מהירות. וואלה. אמיתי. טוב, אין בעיה, צריך לדחוף אותו טיפה אחורה. לדחוף אותו טיפה.